קהל קדוש, טבריה, הצופים בבית, ערב טוב בעזרת השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן וצופה בבית, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, ערב יום השואה, ערב קשה מאוד בעם היהודי, ערב שכל שנה אנחנו זוכים לעשות את השיעור לעילוי נשמת כל הנספים שנספו בשואה הארורה הזו, ערב שבעצם בו אנחנו מתאחדים כעם אחד בלב אחד, אין ימין, אין שמאל, אין רחוק, אין קרוב, כולם ביחד כעם אחד מתאבלים על 6 מיליון, 6 מיליון יהודים שנספו על עצם היותם נחשבים יהודים בעולם. היום בשיעור הזה, בשונה משיעורים אחרים שדרשתי בערב הזה, זו הפעם, ברוך השם, התשיעית שאני דורש בערב יום השואה, שיעור מרגש, שיעור שקשור לערב הזה, אבל היום בשיעור הזה אני לא בכדי ולא סתם התחלתי, אני רוצה לתת הקדמה שמאוד חשובה לשיעור הזה, כי אני יודע שיש אנשים מאוד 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 דוחים ומאוד מאוד מאוד שאני אפילו לא רוצה לבטא בשיעור הזה כמה הם דוחים, שהם תמיד מחפשים רע בדבר טוב שאתה עושה או מחפשים להוציא דבר מהקשרו. אז בגלל שאני מאוד נזהר שיוציאו פה דברים מהקשרם, אני מבקש שאת השיעור הזה נשמע מההתחלה ועד הסוף, לא ניפגע ונצא באמצע, לא ניקח ממנו חלקים ונסיק מסקנות, אלא נשמע שיעור לא קצר, אולי קצת ארוך מדי לעומת כל השיעורים שלי שהם בערך שעה, אבל שיעור שהיא מסקנה והבנה ותובנה אחת גדולה. ואני מקווה שיהיה לכם את הכוח לא רק להישאר מבחינת הזמן, כי אין לאן ללכת, הכל סגור היום, אלא גם את הרצון להבין איך לשנות אחרי השיעור הזה היום. קהל קדוש, אני מראש מתנצל אם מישהו ייפגע. לא לשם כך, מאות אנשים בטבריה פה, עד אפס מקום, שאין פה מקום לשבת למעלה נשים, למטה נשים, למטה גברים. לא בכדי הגענו סתם לכאן היום. הגענו לכאן כדי להתחזק. הגענו לכאן כדי לשנות, כדי להבין כמה ובאיזה מצב רע אנחנו נמצאים. לפני שהגעתי לשיעור כאן, הייתי אצל משפחת שוקרון, אצל אילן המתוק. דרשתי שם דרשה קצרה, אבל ברוך השם, התחזקנו גם שם. לראות אימא שקברה ילד, זה לא פשוט, טבריה. אחרי הדרשה הזאת של אימא שעמדה לצידי, שדרשתי שם, לראות אימא שבורה שקברה ילד לפני 30 יום, זה לא קל. לאחר מכן, 10 דקות אחרי זה, כבר דרשתי אצל משפחת עשור ברחוב וינגט 12. דרשה של 25 דקות, חצי שעה, ששם אתה פוגש הורים שלא קברו ילד אחד. קברו 2 במכה אחת. ניני המתוק, שאליהו רפאלי ככה ליווה אותי, והחבר'ה שאיתי כאן היום ליוו אותי. להסתכל על אבא שקבר 2 ילדים, זה לא פשוט וקל בחיים. ולא בכדי השיעור היום על יום השואה, יום השואה והגבורה. אנחנו מדברים על אנשים שקברו 10 ילדים. אפילו 1,000 אנשי משפחה כמו הרבי מצאנז. ערב קשה על שנים קשות שעברנו ולצערי עדיין עוברים. היום בשיעור הזה אני אגע בלמה בעצם אנחנו מבקשים משיח. למה אדם יהודי מבקש משיח עכשיו? למה עמית הבן של ניני וכינרת, שבוע שלם לפני השיטפון שבו הוא נספה, לא הפסיק לדבר שחייב להגיע משיח כבר? נדבר גם על למה כל הצרות שבאות עלינו בצרורות, אסון רודף אסון, ולא עלינו, האסונות האלה לא מפסיקים. אתמול, אישה, אימא, ל-12 ילדים, הולכת בתאונה דרכים לא מובנת. 12 ילדים יתומים,
התווספו אתמול, היום, כל יום. היום נדבר גם בשיעור הזה למה רודפים אחרינו עם היהודי מאז עצם היותנו עם. למה אנחנו בכלל צריכים לדבר על יום השואה, על העבר? למה מזכירים את העבר? למה אדם נזכר בעבר? היום נדבר גם למה צריך לדבר על צער וכאב, שאני מדבר הרבה בשיעורים שלי, על כמה יש צער וכאב בעולם. נדבר גם על למה הייתה שואה, לא שאני יודע, אבל כל המקורות הם מהתורה. התעזרתי בו בכמה רבנים, הרב יוסף, הרבי פורט, ועוד ועוד הרבה רבנים של הדור שלנו שחלקם עברו שואה, הוריהם עברו שואה, ועוד המון המון ספרים ומקורות שהבאתי כאן היום מאלה שראו את השואה מול העיניים. נדבר היום גם למה צריך לחזור בתשובה, למה חייב לחזור בתשובה. נדבר גם האם סיפור השואה בכלל, למה לספר אותו, האם הוא מחזיר בתשובה? כי הרבה אנשים שהיו שם וראו ושמעו מה היה שם, זה מרחיק אותם מהתשובה. אז היום נלמד את השואה מהמבט התורני היהודי האמיתי. האם אנחנו בשואה כרגע, השקטה? והאם בכלל עתידה עוד להיות שואה? גם על זה נדבר היום בערב. היום בעזרת השם בשיעור הזה ניגע גם בנקודה קטנה, מה הקשר של מה שאנחנו עוברים לעניין הר הבית, שזה מקום קודשם של ישראל, האם מותר לעלות להר הבית? ואלה שעולים להר הבית, או אלה שקדושים ולא עלו להר הבית, מי הם? ומה צופן העתיד שלנו, של עם ישראל, של כולנו? והעתיד הזה אני לא מדבר על עוד 70-80 שנה, אני מדבר על השנים הקרובות, על החודשים הקרובים, ייתכן אפילו בימים הקרובים. שכל הרוחות מדברים, רוחות מלחמה. כולם מדברים על מלחמת עולם השלישית. כולם מדברים על סוף העולם, גוג ומגוג, אחרית הימים. איך זה קשור לשואה, איך זה קשור אלינו לערב המרגש הזה היום. כל התשובות לכל מה ששאלתי בתחילה, בשיעור תלמודי, ערוך, מוכן, היום בשיעור אחד כאן, כאן בטבריה, אחת מארבע ערי הקודש, שעל פי התורה יש לנו בישראל. אבל אני לא אתחיל לענות על כל השאלות האלה עד שאני לא אתן הקדמה חשובה גם להתגונן בפני אלה שוודאי אולי יקומו וילכו. אני רוצה להגיד לכם, אין סיבה לכך. לא באתי לפגוע באף אחד. ההפך. באתי לפה למטרה שלא נהיה אלה שנפגעים הבאים בחיים. השם עדי. לשם כך השיעור הזה שאני דורש אותו היום, וכתבו ודרשו אותו כבר לפניי. אני יודע שיבקרו אותי אחרי השיעור הזה, וזה בסדר. אני יודע שרק יהודי עם אמונה ולב יהודי יכול לקבל ולקחת על עצמו את השיעור הזה ולשנות באמת. אני יודע שיש פה דברים לא קלים שנשמע אותם היום פה ביחד, אבל העיקר שאנחנו פה ביחד לשמוע אותם היום. אני יודע שרק מי שבאמת חי בידיעה שהשם אחד ושמו אחד יבין את השיעור הזה. לכן אני רוצה לומר, רגע ממש לפני שאני מתחיל בהקדמה שנתתי פה כמעט 10 דקות, אני רוצה לומר כמה כללים חשובים לכל יהודייה ויהודי שיושבים כאן היום בין היושבים ובין הצופים בבית. כללים שכל יהודי כל יום צריך לדעת. כל יום צריך לשמוע לעצמו לכללים האלה. ללמד אותו את הכללים האלה. כללים חשובים. כל יום בחיים, על אחת כמה וכמה בשיעור שלנו, כאן היום. יש לדעת, ככה מביא הרמב״ם שקבור פה בטבריה, שאין עונש בלי חטא. לא הנחש ממית, החטא ממית. אין ענישה בלי חטא. אבא רחום וחנון, אם הוא מעניש והוא רחום וחנון, זה רק אם הוא רוצה לחנך את הילדים לא לטעות בזה שוב. אז אם יש עונש, זה כי יש חטא. כלל שני לשיעור הזה ובכלל,
זה לכל תוצאה יש פעולה מקדימה. אם את יצא לך שקשוקה, סימן שהיה שם ביצים ועגבניות. כי אם יצא שם לחם, סימן שזה היה קמח ומים. אז לכל תוצאה יש את מה שהקדים לה שהיא תצא התוצאה הזו. כך גם בשיעור הזה נלמד לתוצאות שאליהם הגענו, איך אליהם הגענו בכלל. דבר שלישי, כלל שלישי לשיעור. לעולם אל תצפו מהקדוש ברוך הוא שישלם באותו רגע לא על טובה ולא על רעה. כי גם אנחנו פה, אליהו רפאלי אהוב שלי, יש חסד גדול אלי, אני אוהב אותו אהבת נפש. כל אחד פה יודע שגם אתה בתור מי שמחזיק את העובדים אצלך בחנות במגדל, לא משלמים לאדם אחרי שעה שהוא עבד, גם לא אחרי דקה שהוא עבד אלי, גם לא אחרי שבוע, אלא חודש בחודשו. ויש כלפים שממתינים למשכורת, וככה גם בשכר של האדם משלמים את שכרו לעתיד לבוא, בין כאן, בין מאוחר יותר כאן, בין שם. כך גם בעונש הקדוש ברוך הוא ערך הפיים, מעריך הפה, וממתין שנשוב בתשובה, שנחזור בנו מהעבירות שלנו כדי לרחם עלינו, כדי לבוא לקראתנו, שנתעורר על עצמנו. אז יש לדעת, גם בחובות הקדוש ברוך הוא ממתין, הקדוש ברוך הוא מחכה. וכמו פה בציבור שלנו כולם יודעים, אם לא משלמים חובות בסוף באים עיקולים וריביות וכונסים נכסים, ואז כולם יודעים שמאבדים הרבה יותר, מאבדים כמעט הכל בכלל. כך גם אצל הקדוש ברוך הוא, יהודי צריך לדעת שאם הוא קיבל איזשהו עונש בחיים או שקרה לו משהו לא נעים, הוא צריך לדעת שזה על דבר רע שהוא עשה, בין בגלגול זה או גלגול קודם, כי אם הוא לא מאמין בזה, הוא איבד את כל תכלית היהדות שלו. זה אחד מ-13 עיקרים, זה אחד מהיסודות של העם היהודי, להאמין שכל מה שקורה, יש לזה סיבה, יש לזה תכלית, יש לזה מטרה. קהל קדוש, כלל גדול ביהדות, האדם המאמין לעולם לא מאשים אחרים, אלא את עצמו בלבד. כלל שעשיתי עליו אפילו שיעור שבקרוב אדרוש אותו. האדם המאמין אינו מאשים את זולתו, אלא בלבד את עצמו. היחידי שהשם זה אני. כך היא דרכה של תורה, כך היא דרכה של אמונה. ואיך אמרה האמא כנרת שאיבדה שני ילדים? אני לא רוצה ועדת חקירה למפכ"ל שבתאי. אני לא מבקשת ואני לא רוצה שתהיה פה ועדת חקירה. אין אשמים. כל מה שקורה הוא מאת השם. אני רק רוצה משיח במהרה. אמן. קהל קדוש, כל מי שיגיד לך מקרה, זה כפירה. כי מקרה לגויים יאמר. ואם נהפוך, הפוך מגוי, זה יהודי. כמו שהפוך ממקרה, זה אותיות השם רקם. הכל מת השם. זאת דת ישראל. הכל ממנו ככתוב, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. לא רק השם אחד, יש גם השם אחד, זה אני. כי לא האמנתי בהשם אחד, אז רק אני השם במה שקרה לי. קהל קדוש, אחרי ההקדמה הזאת כאן איתכם בטבריה, אני רוצה להתחיל שיעור, ואני באמת מבקש מכל אלה שעומדים בכניסה ואין להם פה מקום, אני עוד חשבתי שהמקום גדול מדי, אבל אני כל כך שמח שעם ישראל אוהב תורה, מכבד תורה, ועל אחת כמה וכמה בא לשיעורים שלי, הקטן שבאדם, בא לשמוע שיעור תורה, אז אני מראש מתנצל מאלה שעומדים כאן. אני גם ראיתי את הסיטואציה ואמרתי, אני לא אשב. למה? כי ידעתי שיש אנשים שיעמדו. ולא היה נעים לי שאני אשב
והקהל יעמוד. אז אני מזדהה איתכם ועומד איתכם ביחד כאן בערב הזה. קהל קדוש, למה עם ישראל מבקש משיח ולא רק בעם ישראל? למה אנחנו מבקשים משיח? דודו אהוב שלי. למה אדם פה מחכה למשיח שיבוא? והחכה לו שיבוא. למה? הבן של ניני ביקש משיח. שבוע שלם דיבר על משיח לפני שנפטר. הרב קוק פה בטבריה, כל רגע שהוא חי, רוצה משיח. כל חבדניק רוצה משיח נאו. כל יהודי מאמין רוצה משיח עכשיו. למה? אומרים רבותינו, למה השתוקקותו של היהודי לקבלתו של משיח במהרה בימינו? למה? אומר, כידוע, משיח שמו הוא של משיח. על שם משך. על שם משך. על שם משיכה, על שם משכה. כשאתה מביא משכה, אז אתה מרפא איזשהו משהו בגוף. אתה מקל על כאב. כשאתה מושך אדם מהמים, מהטביעה, אתה מציל אותו שהוא חי. וזה מטרתו של משיח. להוציא אותנו מכל הצרות והטביעה שאנחנו טובים בו. להוציא אותנו מכל האסונות וכל היסורים וכל האסון רודף אסון. כי מטרתו של משיח הוא להביא תרופה לכל בעיות העולם. כי כשיגיע משיח, אז יהיה לנו את מי שמושך אותנו מהצרות. את המשחה הכי טובה לכל הבעיות. וכשיהיה פה משיח, לא יהיו יותר צרות. לא יהיו יותר מלחמות. לא יהיו יותר מחלות. לא יהיו יותר מתים ולא נספים. ולא דמעות של אנשים שאיבדו את היקירים בחיים. זהו מטרתו של משיח. לכן כל יהודי יש לו התאבות, יש לו רצון שיגיע משיח במהרה. ולא רק העם היהודי. המוסלמים מחכים לו. הנוצרים קוראים לו מסייח, שיגיע כבר. העם היהודי בכלל ובפרט. כי ביום הזה אנחנו מחכים יותר מכל העמים למשיח צדקנו. כי ביום הזה הקדוש ברוך הוא ינקום את נקמתו באויביו ובאויבי תורתו ועמו. העם הנבחר הוא העם היהודי, אנחנו. ויהיה רעש גדול ויגדיל הקדוש ברוך הוא שמו יתברך בכל העולמות, עד שיצעקו כל האומות בעולם. כולם יצעקו, יתגדל ויתקדש שמי רבה. שהקדוש ברוך הוא יגדיל את שמו בעולם. רבותיי, אומרת הגמרא בסנהדרין, משיח מגיע רק למי שזכאי לראותו, ומי שלא זכאי לא יראה בו, או יראה לרגע ויתנתק מכאן. למי מגיע משיח? למי שחזר בתשובה, למי שתיקן את דרכיו ואת מעשיו שינה. אם ניקח את המילה משיח ותשובה, תשימו לב שהאות השנייה זה אות שין. משיח ותשובה זה האות שין. מה יש לפני האות שין במשיח ותשובה? איזה אותיות ראשונות? מת. אם אתה לא רואה משיח, ואם אתה לא עושה תשובה, אתה בגדר מת. יהודי שלא ראה משיח, בא לו למות, הוא מחכה למשיח. אם הוא לא חי בתשובה, הוא בגדר מת. איזה אותיות יש אחרי השין במשיח? חי! שיהודי כל החיות שלו זה חכות למשיח. ואיזה אותיות יש בתשובה אחרי השין? וו בית א. מה זה וו בית א? בגימטריה זה 13 זה 1. תשובה למלך, 1 זה 13. וו בית א זה לא רק 13 שזה 1, זה גם 13 מניין אהבה, שתשובה עושים באהבה, מתוך אהבה, אהבת חינם. קהל קדוש, אחרי שביחד עברנו על למה מבקשים ומחכים למשיח, אנחנו נעבור גם למה רודפים אחרינו, ולמה צריך לדבר על העבר ועל הצער והכאב. כי אני רוצה להגיד לכם משהו שכולנו יודעים, ובטוח על זה לא ירימו פה גבה.
עם ישראל זה עם שלא היה כדוגמתו שטבחו בו. עם ישראל זה עם שלא היה כדוגמתו שעינו אותו. עם ישראל זה עם שלא היה דומה לו כמו מי שסבל כמוהו. עם ישראל זה עם שלא היה מי שרדף עוד אומה ועם כמו שרודפים את עם ישראל. לא היה עם שסבל שנרדף, ולא היה עם סנוי כעם היהודי. לא היה עם שגלה כמותנו. הטריפולים גרים בטריפולי, והסורים גרים בסוריה, וכל העם גר במקום שלו. יש עם אחד שאלפיים שנות גלות גלה מאדמתו, וזה אותו עם שסובל, נרדף, עד היום. לא היה עם כזה, שמבחוץ עלו ומתוכו רוטפים אותו אלפי שנים על קיומו. קהל קדוש, לשאלה למה רוטפים אותנו, למה אנחנו סובלים, אנחנו תכף נענה בשיעור הזה. לפני 200 שנה בערך, קצת יותר, 220 אפילו, היה יהודי שקראו לו רבי יעקב לור ברבוים. הוא היה אחד שחיבר מעל 18 ספרים וחיבורים. הוא כתב את הפירוש למגילת איכה בהקדמה, תכף נביא את ההקדמה למגילת איכה, בספר שנקרא פלגי מים, שיצא בשנת 1805. כן, 3 שנים גם אחרי זה, מי שקצת מכיר את הצדיק הזה, אפשר לבדוק עליו בוויקיפדיה. אותו צדיק כתב אחרי 3 שנים גם ספר על מגילת אסתר, זה נקרא מגילת סתרים. הוא נחשב גם, למי שלא מכיר את השם, הגאון מליסה, או הרב מליסה, או הנתיבות, על שם הספר שלו, נתיבות המשפט, על טור חושן משפט שבשולחן ערוך. והוא כותב דבר פלא. הוא אומר דבר כזה. הוא אומר, אין שום תועלת לבוא ולדבר, לדרוש, לספר, להגיד על העבר של האדם. מה אתה מדבר על עבר? למה לך? העבר זה מאחורינו, לא הקדוש ברוך הוא, לא בעיניים בגב, לא בעיניים מאחורה, כדי שלא נסתכל אחורה. אז למה אתה בכלל צריך לדבר על העבר? שואל הרב הקדוש רבי יעקב. הוא אומר, אין שום תועלת בכך שאדם מדבר על העבר. בטח לא לדבר על צרות, אסונות וצער. למה אתה עושה את זה? הוא שואל. הוא אומר, אלא אם כן יספרו לו את סיבת הצרות שהיו. זאת אומרת, בשפה פשוטה, אל תדבר איתי על האסונות ועל העבר, אם אתה לא מדבר איתי למה הם קרו ומשום מה הם נהיו. תגיד לי מה הסיבה. אני אתן לכם דוגמה במטאפורה. אדם בא לרופא ואומר לרופא, יש לי כאבים בבטן, אני מת, אני 3 ימים בשירותים, הרופא. ואז הרופא אומר לו, טוב, בוא נעשה לך בדיקה, עושה לו בדיקה, אומר לו, מצאתי את הבעיה. שתה את הכדור הזה 3 ימים, אתה חדש. בזה הפציינט מסתפק? בלדעת מה התרופה למחלה? לא. מה גם הוא שואל את הרופא לדעת? תגידי, מה הסיבה שזה קרה לי? יש איזה מאכל שאכלתי שאסור? יש איזה פעולה שעשיתי שאולי בגללה זה קרה לי? אומר הרב הקדוש, אומר, אין שום תועלת לספר על הצרות ועל העבר. אם לא נספר את הסיבות, למה הצרות האלה קורות? קהל קדוש, אם אדם לא אוכל אוכל מקולקל, אז הוא לא יקי. את זה כולם פה מבינים. אם הוא לא היה מאמר, הוא לא היה מפסיד. אם הוא לא היה קופץ, הוא לא היה נשבר. אם הוא לא היה מסתכן, הוא לא היה מתמסכן. בוודאי שאם הוא לא היה מפסיק לנשום, אז עדיין הוא היה חי. בחיים כל מה שקורה לנו זה כי עשינו פעולה מסוימת שגרמה לנו שזה יקרה. גם השואה. יש לזה סיבה.
כי התוצאה של מה שקרה בשואה, יש לה פעולה מקדימה. השואה זה סוף, אבל זה היה סוף של משהו שהקדים לו בהתחלה. מה יתחיל? מה קרה? מה התחלנו? אומרת התורה, על עוזבם את תורתי. עזבנו את הקדוש ברוך הוא, שנאמר אל שומרנו. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. על מי הקדוש ברוך הוא שומר? על מי ששומר עליו. התנאי של הקדוש ברוך הוא ששומר עלינו הוא שאנחנו שומרים על היתומה שלו והיא התורה הקדושה. שאם לא נשמור עליה, מי ישמור עליה? אם לא נגדל אותה ונקיים אותה, מי כן יקיים אותה? אם לא נטפח אותה ונאהב אותה, מי כן יעשה כן? דבר אחד השאיר הקדוש ברוך הוא לכולנו, תורת השם, את התורה שכולנו פה, עומדים פה, גאים בה, אוהבים אותה, מנשקים אותה, קוראים, לומדים מנה, ועל פיה אנחנו יודעים מה זה להיות יהודי. דעו לכם, מה שאני אומר לכם, זה לא אני אומר לכם, זו התורה הקדושה. זה הקדוש ברוך הוא. ולא תורת בני אדם. כמו שאמר, בן תביא לי משהו לדבר. כמו שאמר סופר אחד, שברוך השם כבר לא איתנו כאן היום, שונא עד כדי מגרד את גופו מהעיר ירושלים. סופר שהלך מעולמנו, ברוך השם, ואני עוד מאוד מאוד שומר על הדיבור שלי ביום כזה, יום השואה, אבל אני אתעסק בו יותר מאוחר, כי לצערי הרבה לומדים מספריו וקוראים את ספריו, של אותו אחד מגלומן, בזוי, שכבר לא איתנו, ברוך השם, שחלק מהציבור גודל וגדל עליו, שאמר שהתנ"ך ספר חכם ומדהים. ספר שוודאי לו שכתב אדם חכם, הוא היה רוצה להכיר אותו. בטח לא אלוקים. את ספר התנ"ך הוא אמר, לא אלוקים כתב. אדם חכם, הייתי רוצה להכיר אותו. זלזל בשם שמיים. זלזל בתורה של השם יתברך. אבל כמו שאמרתי, אני אשתדל היום לא להתעסק במי שנקבר כמו כלב וכבר לא איתנו כאן היום. אבל אני אף פעם לא חושש מלהגיד את דבריי, בטח לא בהגנה על הקדוש ברוך הוא, על תורתו ועל עם ישראל, אחי וחבריי ורעיי. לעולם לא אחשוש לעמוד מול אף אדם ולזעוק זעקתי כמו שמובא בתורה. קרע בגרון, אל תחסוך, אל תחסוך מזה, אל תפחד, אל תחסוך מלצעוק. אל תהפוך להיות פתאום בחושך, מפחד. אלא כשופר, ארם קולך, ואגד לעמי פשעם, ולבית יעקב חטאותם. אם השם יש מישהו שאוהב בעולם, זה מי שפותח את הגרון, לא כדי לשיר, אלא פותח את הגרון בכל מחיר. מרים את הקול שלו כמו שופר, להגיד לעם ישראל על הפשעים שלהם, כי על הפשעים בסוף משלמים, ומי שצועק לך אל תפשע, זה כי הוא באמת אוהב אותך ולא רוצה שתשלם בחיים, כי אם איך שנראים היום כולנו משלמים. קהל קדוש, כמו שאמרתי כבר בהקדמה, הכל מאת השם. אין דבר כזה זה מאת השם, זה לא. חלק כן, חלק לא. אין דבר כזה, בזה אני מאמין שממנו, בזה פחות. כלל ביהדות, הכל ממנו. הכל מאיתו יתברך. הטוב והרע זה מהקדוש
ברוך הוא. אין רע. אמר לי בן אדם שהכל בחיים זה סימן, והוא חילוני גמור. הוא קיבל התקף לב לפני כמה שנים. איך הוא אמר לי, אם אני עדיין כאן, סימן שהקדוש ברוך הוא עדיין רוצה אותי. הוא מאמין שאחרי התקף לב הוא עדיין כאן כי השם רוצה אותו. אני לא יודע כמה הוא מאמין שהכל מת השם. אבל לא רק התקף הוא מת השם. אלא כל טוב, כל יסורים, כל צער, כל מה שאנחנו עוברים. זה הכל בגלל הבחירה שבחרנו בחיים. לכן כתוב לנו, בחרת בחיים. קל קדוש. בזמן השואה היה רב בשם חיים מיכאל דוב בר וייסמנדל. בספרו מן המצר שיצא בשנת 1960 על השואה, הוא מספר שהוא התחנן לכמה כמרים שיפסיקו את הטבח ביהודים, שיעצרו את כל הסבל של העם היהודי. ואיש לא רצה לעצור, איש לא רצה לעזור, אף אחד, אף אומה. בטח לא האוקראינים, שפה יפי נפש עוזרים להם ומקבלים אותם, ומביאים להם סלי מזון וסלים גדולים לבתים ורכבים, בזמן שאלה ששירתו בצבא, אלה שנלחמו בצהל, עד היום חיים בסחירות בחריש ואין להם בית משלהם. אלה שאיבדו חיילים והיו מוכנים להיקבר למעננו. אלה אין להם עד היום בית ואפילו רכב משלהם. אבל אוקראיני שסבא שלו טבח בעם היהודי, מגיע למדינת ישראל לכאן ומקבל הכל מהכל. עם נאור, לא אנחנו. זה עם שלא שייך לנו, לצערי שבתוכנו. לנו לא רצו לעזור. לנו איש לא רצה לתת כתף. קל קדוש, בפרשת וילך, כתוב וחרה פי ביום ההוא. יש יום שהקדוש ברוך הוא אומר, די, הגזמתם, מספיק. כנוח הצועק 120 שנה, כאברהם הזועק שתי דורות, וכל אחד ואחד בישראל שזועק, תתעוררו כבר ולא מתעוררים. כך היה גם תקופת השואה. רבנים זעקו, צעקו, די, מספיק. ואיש לא שינה, איש לא שמע, איש לא האמין שבמקום כזה, שהכל פתוח, עשירות, בתים של עשירים, אומרים שיהודי השואה היה להם כלים בבית, מכסף, במאות אלפי דולרים. הייתה להם עשירות גדולה, שפע ענק. וצעקו שם הרבנים, זעקו שם מעל 700 רבנים, במשך שנים על גבי שנים. די להתבוללות. די ללללה, אדם לחברו הפגום בינינו. די. זעקו וצעקו שנים. זה לא ייגמר טוב. יש השם בעולם, שעל כל חילוני שפגעו בו, מה אומרך? יש אלוקים, אל תדאג רבנו. יש אלוקים. עכשיו זה עבריין, הוריד שיש אנשים, אומר לי יש אלוקים. ואני בא להגיד לו, יש אלוקים גם עליך, צדיק. וזה מה שצעק הרב חיים מיכאל דוב בר וייסמנדל. אמר להם, כולכם באים לבית כנסת. כולכם רואים ספר תורה ומנשקים. ומה שיש בו וכתוב בו, בו אתם כופרים. זעקו שנים, אליזה. שנים צרכו רבנים שם ואמרו, תתעוררו. אם לא נתעורר זה יהיה מאוחר, וזה יהיה מאוחר מאוד. אומר הקדוש ברוך הוא, ומגיע יום שלא מתעוררים. וחרה פי ביום ההוא. קל קדוש, השואה הייתה.
אי אפשר להגיד שהיא לא הייתה. אנחנו בוכים על 6 מיליון יהודים יקרים. אבל האם פעם ישבנו ובדקנו למה זה קרה? מה הסיבה שזה קרה? האם שקורה פה מקרה של 8 זוגות אחים שהולכים בפיגועים ותאונות? האם אנחנו שואלים את עצמנו למה דווקא זוגות אחים? סתם מקרה זוג ועוד זוג ועוד זוג ועוד זוג ועוד זוג ועוד זוג? סתם? כי הקדוש ברוך הוא מחפש זוגות? האם פעם עצרנו רגע לחשוב למה הפיגועים לא מפסיקים? למה כמויות הגירושים פה רק עולים ועולים? האם עצרנו לדעת רגע מה המקור, הסיבה לזה שקרה, מה שקרה? כי מה שקרה זה תוצאה, אבל לתוצאה יש הקדמה. בספר דברים למד א' י' ז' כתוב, וחרה אפי בו ביום ההוא, ועזבתי והסתרתי פניי מהם. יש יום, רפאלי, לא עלינו, לא עלינו, שהקדוש ברוך הוא אומר, די, הגיעו מים עד נפש. עכשיו אני עוזב אותם, ואני מסתיר את הפנים שלי מהם, עד כדי כך שהם יחשבו שאני לא קיים, שאין אותי בעולם. והיה לאכול, ומצאו רע, מצאו רבות, רעות רבות, וצרות, ואמר ביום ההוא, הלול כי אין, אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. כל הצרות שיש לעם ישראל, כי חשבנו שיש ספר יותר חכם מספר תורה, כי חשבנו שיש חוקים יותר טובים מחוקי התורה, כי חשבנו שיש ציוויים יותר נחמדים, יותר עדינים מהדין מהתורה, חשבנו שאנחנו קצת יותר חכמים ממה שכתוב בתורה. ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרע אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. רבותיי, מישהו פה חושב שהוא לא פונה לאלוהים אחרים? תבדקו את עצמכם. כי אלוהים אחרים זה לא רק, אני לא מאמין בישו, אני מאמין רק בהשם. אלוהים אחרים זה כל מה שאלוהים שלך התיר ואסר עליך. אם הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לא לעסוק במנהגי גויים, כל מנהג, ללכת לרואה בקפה או לרואה בעתידות או מתקשרת והלכת, אז בעצם הסתרת את עצמך מהשם יתברך. הוצאת את הקדוש ברוך הוא מהחיים שלך, כי האמנת באלוהים אחרים. אם אתה הולך למשחק כדורגל ומסוגל להיות 2.5 שעות באצטדיון, תרבות גויים, אז יש לך אלוהים אחרים. ואם אתה מסוגל ללכת למקומות מזוהמים, כמו ברים ודיסקוטקים, אז אתה מאמין באלוהים אחרים. ואם אתה יכול ללכת למקומות של זנות ועריות, ובדרך לפה 10 דקות, אלי רפאלי אומר לי, הרב, מה שאתה מדבר בשיעורים, תכפיל פי 1,000, פי 10,000, זה עוד, אתה עוד לא יודע מה הולך בחוץ היום. מה שאתה מדבר זה עוד, איזה קיצוני אתה, אתה אפילו לא מדגדג את הקיצוניות. אתה לא יודע מה הולך בחוץ. וכל מה שהולך בחוץ זה נגד ההלכה, נגד התורה, נגד המוסר, נגד הערכים, נגד הדרך הארץ. זה נגד היהדות. זה נגד הקדוש ברוך הוא. ואחרי זה בוכים למה קוראים אסונות וקוראים כאלה דברים. אומר הקדוש ברוך הוא, ואנוכי אסתר אסתיר פניי ביום ההוא. על כל הרע אשר עשה, כי פנה אל אלוהים אחרים. אם אתה פונה לאלוהים אחרים, אם אתה הולך לאכול אוכל לא כשר, שהקדוש ברוך הוא ציווה שרק כשר תאכל, אז אתה בעצם מחליף את האלוהים שלך. אחרי זה שיפול עליך מכה, אל תגיד למה בא עליך האסון שלך. ושתבקש עזרה ולא תקבל אותה, אל תשאל למה הוא לא שמע אותה.
את הבקשה שלך. כי אתה זה שנעלמת ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא אני עוזב אתכם. אתם עוזבים אותי. ועל זה שאתם עוזבים אותי ומסתתרים ממני, אני זה שאומר, אני מסתתר ממכם. כי אתם צריכים אותי, לא אני צריך אתכם. אם אתם תעשו את רצוני, אני אעשה את רצונכם. אך אם תעשו את רצונכם שזה לא רצוני, שיבוא רצונכם, לא יהיה מי שיקשים לכם. כי אני אלוקים. רבי אלחנן וסרמן כותב בספרו, אלוהים אחרים זה לא פסל. זה לא החוט האדום שזה עבודה זרה. אלוהים אחרים זה אידיאולוגיה שהיא לא תורת הקדוש ברוך הוא, כמו כל מיני דתיים לאומיים שיש להם אידיאולוגיה שבנות עם בנים לומדים ביחד. הרי זה לא דת ישראל, זה לא דת משה וישראל, זה אידיאולוגיה. זה כמו אותם אנשים עם כיפה שעולים להר הבית והם דתיים. זה לא דת, זה אידיאולוגיה. זה כמו אותם דתיים שהולכים בשבת למגרש כדורגל כי עשו להם הקלה, כי הם יכולים להיכנס בלי לעבור בדיקה אלקטרונית, לא לחלל שבת, והוא מתיר לעצמו, אז יש לו כיפה, אבל הוא אידיאולוגיה. אחד שבשבת קורא עיתון הארץ וידיעות אחרונות במקום לקרוא מוסר וערכים ודרך ארץ, אז זה אידיאולוגיה, זה אלוהים אחרים. לצערי אנחנו היום חיים באידיאולוגיה, באיזו המצאה חדשה שלנו, שאדם מאמין באלוקים נכנס לאירועים מעורבים עם כיפה. רב שאומר לזמר שאתמול בלילה היה עם אישה נשואה במועדון, הוא אומר לו, צדיק, בוא תעלה, קדוש אתה. זה האידיאולוגיה החדשה של אנשים, שהכל מותר לעשות מול הקדוש ברוך הוא, בשם הדת, בשם הכיפה, בשם היהדות. החריבו אותנו, הרסו אותנו, שינו את התורה שלנו, הפכו אותנו לאידיאולוגים, הפכו אותנו שהכל מותר, אלי, הכל אפשר. לא, לא הכל אפשר. ואתה, כתבו לכם את השירה הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתגידו, אגד לעמי פשעם, על מה שהם חוטאים הם ישלמו. טבריה, אחרי לפחות חצי שיעור, אם לא יותר, בחצי שיעור הבא או בשליש הבא שנשאר לי בלבד, אני לא באתי לפה בתור צדיק ולא בתור רב ולא בתור אף אחד מלבד רונן הפשוט שהכין שיעור תורה, כואב את הכאב של עם ישראל, יום יום נמצא בסוכות אבלים, יום יום רואה אנשים נאנקים מכאבים, יום יום אנשים מפורקים בגשמית וברוחנית, בנפשית, פיזית. יום יום רואה את הצרות האלה מקרוב, אתם רק שומעים אותם לרוב בחדשות. אני גם הולך לסוכות אבלים, למקומות שם שהם בוכים. לרוב אני בוכה איתם. יש פה אנשים שמכירים אותי מהיום הראשון שאני דורש דרשות. יש אנשים שפה גדלו איתי, יש אנשים שפה איתי כמה שנים. יש כאלה גם שאיתי כמה חודשים. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא נהנה משיעורים כאלה. בשיעור הראשון שלי כאן, לפני בערך 6 שנים, הייתה גברת שעמדה בחוץ, פה, על השער הזה, ביציאה. קראו לה טל. היא איבדה אבא. והיא אמרה לי שאני, אני עוברת תקופה קשה מאוד, אבל אני נרדמת, יושנת, כמה עם השיעורים שלך. וזה מחזיק אותי. ברוך השם,
שלפני בערך שנה היא התחתנה, ולפני חודש היא ילדה. ברוך השם, שהשיעורים שאנחנו דורשים, הם לא שיעורים שאני עושה אותם בשבילי. כשאני לומד, אני מלמד את עצמי. ואז אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שמה שלמדתי יצא גם החוצה לאחרים, ללמד אנשים נוספים. אני רוצה לומר לכם בכאב לפני שאני ממשיך את השליש האחרון. אני לא נהנה לצעוק. אני לא נהנה חס ושלום לפגוע. אני לא נהנה מאלה שנפגעים ממני. אני בעצמי אחר כך יושב באוטו ושואל את עצמי, אולי מישהו נפגע. המטרה שלי בשיעורים היא אף פעם לא לפגוע. אלא לפגוע בול במטרה אחת. שכולנו נשתנה לטובה. אם זה אדם לחברו, אם זה בינינו לבין עצמנו, ואם זה בינינו לבין קוננו הקדוש ברוך הוא. כי אם לא נשתנה, אני אצטרך להגיע לסוכת אבלים אחרי סוכת אבלים. היום רק בטבריה, שני סוכות אבלים, אחד אחרי השני. מחר אני באור יהודה, ובעוד מקום, בעוד סוכת אבלים. ותאמינו לי, הזקן והשיער הלבן שנהיה לי, זה מלראות הצער של אחרים. תאמינו לי. כל שיעור אני בא ואומר, האם היטבתי עם העם הזה? עם העם שלי? האם יכולתי למנוע עוד אסון בישראל אחרי השיעור שלי? האם אחרי השיעור הזה עוד מישהו פה ישנה דרך ואולי פחות יצטער בחיים? כי בשביל זה אני מבקש חיים. כדי לשנות אנשים את החיים. שסוף סוף יהיו להם חיים. כי אם איך שנראים היום, זה לא חיים. זה חיים מתים. לפני 3,000 שנה ויותר, שהקדוש ברוך הוא כותב, הוא כותב לנו, והיה כי תמצאון, אנחנו נמצא רעות רבות וצרות, ועל מה? כי שכחנו את תורת השם. כי שכחנו את מי שיצר אותנו. כי שכחנו את מי שנשבענו לו, נעשה ונשמע. וכולם פה יודעים שאסור להפר שבועה. ואנחנו לצערי מפרי שבועה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל זמן שאני שומר עליכם, שומר אני עליכם. אפילו מי שהבטחתי לכם שיהיה אויביכם הכי גדול. איך כתוב? עשיו שונא ליעקב. אבל גם מעשיו אני שומר עליכם. מתי? שאתם שומרים על יעקב. שאתם שומרים על תורת ישראל. קהל קדוש, וחרה אפי ביום ההוא, בו ביום ההוא, ועזבתי, אומר אתכם, השם, הסתרתי את עצמי ממכם, ואתם תמצאו את כל הצרות, כי עזבתם אותי. רבותיי, שבין בני זוג יש שואה בבית, זה בגלל אחד מהם או בגלל שניהם. אין סתם שואה בבית. יש שם אחד שלא מוכן להשתנות ולוותר. יש שם אחד שלא מוכן להיות טוב יותר. או שניהם. כל דבר בעולם, תזכרו את זה. יש לזה סיבה, יש לזה מסובב. כי לכל תוצאה, יש מה שהקדים לה. טבריה. שהעם היהודי רצה תרבות גויים, תרבות גרמנית. רצינו להיות כמוהם, רצינו להידמות להם. תראה את הסרטונים בזמן השואה, על השואה, שיהודים הלכו לתיאטרונות וקרקס וקולנוע, ונהיו כבר לא יושבי לומדי תורה ומקיימי תורה, אלא חיים ככל העמים. אבל אנחנו עם אחר, אנחנו עם שונה. אנחנו עם שהחמאס כותב באמנת החמאס, עם אל מכתוב. אנחנו עם הכתוב, עם הספר, עם המוכתר. עם אחר מכל העמים. אם אתה רוצה להיות כמוהם, אומר השם, אני אזכיר לך שאתה שלי. ועל כן אומר הנביא, שיבואו הגויים ויזכירו לנו מי אנחנו. ועל כן,
הגרמנים רצו עדיין להוציא אותנו מהם. עשו לנו טלאי צהוב, טלאי בסימן מגן דוד, לסמן אותי ואותך ואת האבות שלנו, שאנחנו עדיין לא הם. אנחנו שונים מהם, אנחנו יהודים. אומר השם, אתה רוצה להיות כמוהם, אבל אני אדע כשהם יסמנו אותך מי אתה עדיין. אתה עדיין יהודי. קהל קדוש, כל מה שקורה היום במדינת ישראל, זו שואה שקטה מאוד. זו שואה רוחנית, זו שואה שהיא לא נראית היום בעיניים, אבל אנחנו חיים בתוך שואה אחת גדולה מאוד. עם ישראל שיצא מהשואה נכנס לשואה אחרת, לשואה שאין בה מסרפות, לשואה שאין בה מטווח קצר יריות, אין בה גם גטאות. אבל זו שואה שאנשים יום יום נשרפים בנפש ובלב שלהם. יום יום אנשים מסתגרים והולכים לפסיכולוגים, פסיכיאטרים, בתי משוגעים. יום יום אנשים מסתתרים בבתים, לא יוצאים מהבושה, מהצער, ממה שאנחנו עוברים פה בחיים. על זה אומרת התורה, דור יקש בפטלטול, עם נבל ולא חכם, הלא הוא אביך קונך, זכור ימות עולם. כל הפסוקים שיש בתורה זה כדי שנלמד מהעבר, כדי שנשכיל ממה שהיה. זה לא סתם היה, אלי. יש סיבה למה זה היה. והרי כל החיים זה הפקת לקחים. ואם לא הפקנו לקח ממה שהיה, אז לא למדנו מה שהיה. ומי שלא לומד מטעויות, הוא הטיפש הכי גדול. הוא זה שיעבור את הצרות הכי גדולים. כי עם ישראל, לצערי, כותבת התורה, וישמן ישורון ויבט. שמנת, אבית, כסית. נהיה לך טוב, אז באת בי. נהיה לך כיף, אז תת לי מכה. השפעתי עליך קצת שפע, אז פשעת לי. אומר השם, לא ראית מהקודמים שהשפעתי עליהם? לא ראית מהקודמים שהטבתי איתם בתים וארמונות וכלים ורכבים? ומה לא היה להם? לא ראית מה קרה להם בסוף? אז לא קרה באותו רגע. אבל זה קרה בסוף. ועכשיו אחרי 75 שנה של קיומה של מדינת הציונות, מדינת ישראל, שמע, אין לי מושג מה ישראל בה. אתם חושבים שאחרי 75 שנה אנחנו לא נהיה בשואה הבאה, בשואה קרובה? רבותינו צועקים על זה שנים, רבנים גדולים וצדיקים, עד היום ביניהם חיים, ביניהם כבר לא כמו הרב יגן וקודמיו. נכון, יש הרבה חזרה בתשובה, יש הרבה שינויים לטובה, אבל כשאתה יוצא החוצה, אתה מסתכל על מה יש בחוץ, אתה שומע מה יש בחוץ, אתה שומע מה אנשים עוברים, ואתה אומר מיום ליום זה נהיה יותר מחריד ויותר מגעיל ויותר קשה בחיים. עד כדי שאנשים כבר לא רוצים חיים. אודי מזרחי, מי שיש לו חדשות בזמן, תושב טבריה, מספר לי באיזה שיחה ככה בינינו, שאתה לא יודע כמה מתאבדים יש שלא מודיעים שהתאבדו. אתם לא מודעים מה הולך היום בחוץ, אולי אתם כן, אולי לא מספיק, אבל אם לא נלמד לקח מקודמנו, מאבותינו, אז בעצם ניפול גם אנחנו וילדינו ובנינו. אם לא נלמד לקח למה קרה האסון שקרה, אז האסון הבא יקרה ויגיע במהרה, לא עלינו, כי אנחנו רוצים ללמוד לקח מקודמנו. אומרת התורה, ויאמר אסתיר הפני מהם, אראה מה אחר איתם. אני מסתיר את עצמי מהם, בוא נראה אותם מסתדרים בלעדיי, בוא נראה אותם שכל הגויים רוצים לכבוש אותם ולעלות עליהם ולהרוג אותם ולפגוע בהם. בוא נראה אותם בלעדיי. בוא נראה אותם בלעדיי. הם הרי לא רוצים אותי. הם הרי מספיק להם לתרום פה, לתרום שם. להגיד שמה ישראל פעם, באף פעם.
בוא נראה אותם בלעדיי, אומר השם. ויאמר אסתיר הפניים מהם, אראה מה אחריתם, בוא נראה אתכם בלעדיי. אתם לא רוצים את התורה שלי? לא צריך. אבל בוא נראה אתכם בלי התורה שלי. בוא נראה אתכם בלי התורה, ילדה בת 14, הפלה שנייה. בוא נראה אתכם בלי התורה, ילדה בת 16, הפלה מערבי פעם שנייה. בוא נראה אתכם בלי התורה. עשרות אלפי בנות חיים עם ערבים, בתוך כפרים ובתוך כבר מקומות יהודיים, כי לא רציתם תורה. בוא נראה אתכם בלי התורה שלי. אתם לא רוצים אותי? לא צריך. אבל אל תבכו על מה שאתם עוברים. אל תבכו על מה שאתם סובלים. אתם לא רוצים אותי. אתם מסתפקים בשלושה, ארבעה פסוקים שלי. אתם מסתפקים בקצת, מעט, מדי פעם. לא צריך תמיד. אתם לא רוצים אותי על מלא. אתם לא רוצים אותי בגדול על שלם. אתם רוצים רבע אלוקים. כאילו אתה קונה עכשיו בטיס רבע כבש. אתה לא צריך את כל הכבש. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה אתכם מה אחר איתם. כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון פעם. אתם תראו איך הכל יתהפך עליכם. אתם תראו איך עם התורה שלי היה כבוד להורים. בלי התורה שלי אין כבוד לאבא ואמא. אתם תראו אותי עם התורה שלי. איזה השתבח שמו להדיה. בואו תראו איך בלי התורה שלי מניעה. אתם תראו עם התורה שלי איזה כיף, בנות ישראל צדיקות וטהורות. בלי התורה שלי תראו איך הן הולכות ערומות בחופי ים, ברחובות, מהרחוב עד הים, באמצע עיר הולכות בלי בגדים. בואו נראה אתכם בלי התורה שלי. לאיזה בושה תגיעו, לאיזה אסון תגיעו. אסון רודף אסון, מכה רודפת מכה, בושה רודפת בושה, חולי אחרי חולי, בשורה רע אחרי בשורה רע, למה? ויאמר אסתיר הפניים מהם, אראה מה אחר איתם, כי דור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים, יש דבר שלא רציתי לגעת בו בשיעור הזה היום. אבל עם ישראל זה עם לוחמני. זה עם נלחם, עם לא פרייר. דוד המלך לא היה פרייר, עם שעמד נלחם. ויהושע בן נון יצא לקרב. עם ישראל זה עם שלא מפחד מלהילחם ומלחמות על התורה הקדושה ועל עצם מיועדותו כעם. אבל אתם יודעים, בשואה קרה משהו שאי אפשר להסביר אותו. בשואה יהודים הלכו לטבח בלי להילחם. לא ניסו לחטוף רובים, לא ניסו לעשות קבוצה של צבא. לא ניסו לעשות איזה קנוניה נגד, הם פשוט הלכו ככה בחולשה. למה? אומרת התורה, כשאדם מאבד את האמונה בהשם, הוא מאבד את העוצמה של השם, את הדבקות בהשם, אז אין לו יותר את הכוח של השם. ואם אין לך את הכוח של השם, אתה חלש. אתה מרים ידיים מהר. עכשיו חזר לך עכשיו איזה משכנתא, לוקחים לך את הבית, אדם לא מאמין מה עושה, תולה את עצמו. אדם מאמין מה עושה לי? אומר, אני אשיג את הבית מחדש, אני אעשה הכל מחדש, אני יודע שהשם איתי, דיברנו באותו עכשיו חצי שעה, השם ישיג לי. מה קרה לעם ישראל בשואה ובכלל בכל האסונות שעברנו כל החיים? נפלנו למצב שעזבנו את האמונה בהשם, עזבנו את הדבקות בהשם. הרי לפני קריאת שמה, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מה כולנו אומרים? אל מלך נאמן. עזבנו נאמנות למלך. ושאתה לא נאמן למלך, והוא כבר לא אחד, אז אתם כבר לא ביחד. ושאתם לא ביחד, ואתם לחוד, אתה גמור, אתה פרוד, אתה שבור, אתה לבד. נגמר הסיפור שלך. עם ישראל זה לא עם פחדן. עם ישראל זה עם שנלחם. אבל שאתה עוזב את הקדוש ברוך הוא, אין לך אפילו כוח להילחם. כי מי שיכול להילחם, מי שיודע להילחם, זה מי שיודע שאני אלחם לכם. וזה הקדוש ברוך הוא. רבותיי, לסיום השיעור, שהרב שח בשנת תשנ"א, פרשת ויחי, עמד מול אלפים ונעם להם, אמר להם, אני רוצה לומר לכם דברים שלמרות שאני מסופק, אם אתם תבינו מה אני אומר ותרצו לשמוע,
אני אגיד לכם דברים שאולי גם תשנאו אותי ותפיצו עליי המצאות ושמועות, אבל זקן אני, וימיי האחרונים הם. אמר להם, אני רוצה להגיד לכם בתור אחד שעבר והוריי עברו את מה שעברו. לא סתם הם עברו. לא סתם נרצחו 6 מיליון יהודים. קרה, הייתה סיבה. לא סתם הקדוש ברוך הוא לוקח 6 מיליון יהודים. יש לזה סיבה. אז אמרו, מה הסיבה? אמר להם, זה מה שכל אחד צריך לשאול. מה הסיבה? מה הסיבה שהלבישו אותנו כותנות פסים? הרי כותנות פסים היה לנו בתורה שיוסף עם כותנות הפסים. מה קרה עם יוסף? האחים זרקו אותו לבור. למה הלבישו אותנו כותנות פסים? כי זרקנו אחד את השני לבור. כי אנחנו פה פוגעים אחד בשני. מדברים לשון הרע אחד על השני. לא רואים בעין טובה אחד את השני. אנחנו לא משתתפים בכאב אחד של השני. אנחנו לא מבינים את הצער אחד של השני. אנחנו יותר מדי שופטים ושופטים את כולם. ודנים את כולם. ואין לנו קו זכות. ואין לנו שמחה בשמחה של אחר. אנחנו ההפך, אנחנו שמחים רק שיש רע למישהו. אנחנו איבדנו צלם אלוקים. אנחנו מוכרים את אחד את השני. אם חבר עכשיו קנה עוד בית, אז אתה מצטער בשבילו. ואם עכשיו השכן עשה עוד תוספת בנייה, אז אתה מיד מלשין. ובשפה שלנו דופק אותו. ועל זה אומר הרב שח. על זה לא רק הלכו 6 מיליון, על זה הלכו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. על זה מתו ומתים כל יום ושעה, על שלא נוהגים כבוד זה בזה. ועל זה באה השואה. כדי שאולי נתעורר, אולי נזדעזע ונפסיק לעשות רע אחד לשני. אולי נחזור למי שאמר והיה עולם, לקיים את תורתו וציוויה ולהיות בני אדם, ולא חיות אדם. כי חיות יש מספיק. חיות אדם מסוכנים מכל חיות ובני אדם. את זה כותב הגר"א הקדוש באבן שלמה, בשני מקומות, שאדם יותר מסוכן מהחיה. קהל קדוש, טבריה, שואה זה תוצאה של פעולות של שנים שהקדוש ברוך הוא לצערי, ואני אומר בצער גדול, בשמו של הרב שח, השם עשה חשבון של שנים וחובות של שנים, ובסוף חובות צריך לפרוע, והוא פרה. אם יושב פה יהודי שלא מקבל את השואה כעונש על חטאים, דעו לכם שלפי כל הספרים של כל הקדושים, כולל הרמב״ם, רשב"י, הארי הקדוש, המערכו, הרשב"ם, כל אחד ואחד, רבי נחמן מברסלב, מי שלא מקבל את העונש על חטא וחושב שהעונש לא מגיע לו, או שסתם הגיע העונש שלו, הוא כופר בתורת השם. אין לו אמונה בקדוש ברוך הוא. קהל קדוש, כן, הקדוש ברוך הוא מעריך פה. כן, הוא ממתין שנעשה תשובה אלי. נכון, הוא לא מעניש באותו רגע. על כן צריכים אנחנו כאן היום, טבריה והצופים בבית, לפחד מאוד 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 היום. כי יש לנו את כל הסימנים של זוגות, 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 זוגות אחים הולכים. כמו שכתוב, 12,000 זוגים. רק זוגות הולכים. אמא ל-12 ילדים. אבא ל-6 ילדים. 3 הורים במכה אחת, בתאונה אחת, עם 19 יתומים. פיגועים שמשאירים אנשים גמורים לנצח נצחים. קהל קדוש, כל הסימנים, אהבים ביותר, כבר כאן, שמשיח עומד להגיע לכאן. אבל כמו שכתוב על הימים האלה, חבלי לידה כחבלי משיח. אם אתה רוצה שהלידה תהיה קלה, תתחיל להיות מוכן לה. אם אתה תהיה לא מוכן לה, הלידה שלך תהיה קשה מאוד, עד מיתה בזמן הלידה. כי הקדוש ברוך הוא לא ישיר את מי שמלוכלך לעולם נקי וחדש, אלא את הנקיים שניקו את עצמם ואת אלה שעמדו מולם.
להביא לפה 1,000 שנים של נצח, 1,000 שנים של טוב, בלי רע, 1,000 שנים של תחיית המתים ומשיח שיבוא לכאן לעולם שכולו עולם של תשובה. ובשביל להיות זכאי צריך לעשות תשובה. כולם יודעים מי זה הנודע ביהודה. הנודע ביהודה כתב בספריו, כולל מרן החפץ חיים, על מה שעתיד לבוא אם לא נשתנה ונשנה את צורת החיים. אף אחד לא ימין, כמו בתקופת נוח. לא האמינו שיבוא המבול שעליו הוא צעק. ראו שיש שמש, אפשר לחתים בגד ים, אין אפילו טיפה של גשם, החורף לא חורף, על איזה מבול אתה מדבר? אבל מי שיקרא בסוד המדרש, המבול הגיע בתקופה שבכלל לא אמור להיות שם גשם, כדי להוכיח כמה גדול השם. לא הקשבתם, החיכיתי, לא שמעתם, המתנתי, שלחתי לכם את פלוני, אלמוני ופלוני, תלמוני, שלחתי לכם אנשים שיצעקו בפניכם, ולא שמעתם, אומר השם, עכשיו הגעתי. אתם לא יכולים להגיד שלא שמעתם. אין אחד שלא השמעתי. לכולם השמעתי. רק הבעיה שלך שלא שמעת. אתה יודע למה לא שמעת? כי לא רצית לחזור בתשובה. רבותיי, אלה שהולכים ליד ושם ומסבירים על כל התמונות, מה התמונה הזאת אומרת ומה הזאת אומרת, הוא צודק, כל תמונה יש לה סיפור, אבל תשאל אותו, תגיד לי, אחי, למה הייתה שואה? הוא לא יודע להגיד. כי אם הוא יענה למה הייתה תשובה, הוא יצטרך לחזור בתשובה. כי שואה, למה הייתה שואה? כי היא תוצאה של משהו שהקדמנו לשנים רבות, של קלקול גדול מאוד. קהל קדוש, מי שיודע את ערך התשובה, יודע שמי שעושה תשובה, כל החובות נמחקים לו. העבירות הופכים לזכויות. ומה אמרנו? שמשיח יבדה ויציל את מי שחייב או זכאי? זכאי. ואיך אפשר להיות זכאי ברגע אחד? באותו רגע שהוא עושה תשובה. אם אחרי השיעור הזה נעשה תשובה, אם אחרי השיעור הזה נחזור בנו מכל חטאתנו, מכל חטאינו, מכל האבונות שלנו, מכל הלשון הרע שלנו, מכל הרוע שלנו, מכל מה שאנחנו עושים ביום יום בסתר, לצערי אפילו כבר בלי בושה בגלוי. אם אנחנו נעשה תשובה, אז נהפוך את עצמנו לבני תורה, זכאים, תאורים וקשרים, שבזמן הגאולה יהיה לנו זכות לראות אותה מתוך שמחה וקדושה ותארה. קהל קדוש, לסיום השיעור אני מבקש ממכם, בבקשה ממכם, אל תזלזלו בשום מצווה שיש בתורה. תדקדקו קלה כבחמורה. כל הסימנים שיש כאן, מכל הגמרות, מכל התורות, מכל הראשונים והאחרונים, כל הסימנים כבר התקיימו והתממשו. אין סימן שכתוב בשום ספר שלא יתקיים והתממש לו. אנחנו כבר כאן, עוד רגע, אמורים לקבל את משיח צדקנו. השאלה מי יהיה זכאי? קהל קדוש, קהל יקר, טבריה היקרים, אני חייב להעיר משהו, הערה שכואבת לי באופן אישי. היום במדינה שלנו רוצים להפסיק פה בריתות, כמו בגרמניה. היום במדינה שלנו פה ספרים חופשים מגלחים פאות, כמו בגרמניה. היום במדינה שלנו עושים ניסויים בבני אדם, על 6 מיליון הזריקו, כמו 6 מיליון שתפחו בהם, כמו בגרמניה. היום במדינה שלנו מתבוללים חופשי, כמו בגרמניה. היום במדינה שלנו פה אין בעיה להתנצר, אין בעיה לחיות כמו גוי, כמו בגרמניה. היום במדינה שלנו לא רוצים סימנים יהודיים.
לא רוצים סממנים יהודיים. אין בעיה בחריש שישמע המואזין, אבל חס ושלום אם ישימו רנקול עם שיר של שלום עליכם, זה לא יקרה כאן במדינת עשיו, סליחה, ישראל. בעצם מדינת גרמניה. אם אנחנו לא נתעורר פה, שפה הופך להיות גרמניה, אז אם אתם חושבים שהשעה לא תגיע, תזכרו את השיעור שלי היום. השעה בוא תבוא מאוד מהר, יותר ממה שחשבנו. כי אנחנו מתנהגים בדיוק כמו שהתנהגו שם. שם עוד עשו לנו קעקוע בכוח. פה היום עושים קעקוע מרצון. שם דחפו לנו מזרקים בכוח. פה דוחפים, הולכים, עומדים בתור מרצון. שם דחפו לנו כימיקלים בכוח. פה כל בחורה שנייה שהולכת לכל אירוע, בר, דיסקוטק, או איזה טיול, או איזה מסיבה עם חברה, מתוך רצון בולעת כדורים כימיקליים שמשבשים לה את המוח ועושים אותם טורללת לגמרי. אז כל מה שעשו לנו אלי ברפאלי בגרמניה, בכוח, פה עושים ברצון. בגרמניה הפשיטו את הבנות שלנו, ביזו אותם. פה היום אישה מתפשטת מתוך רצון, הולכת הרומה ברחוב מתוך רצון. כל מה שעשו לנו בכוח בגרמניה, על מה שחטאנו, פשענו ואבינו בגרמניה, היום עושים פה מתוך רצון. אז אם שם הם עברו שואה, מה נעבור אנחנו? אני לא זועק מגלל שאני... אני זועק מהכאב שאני רוצה שנציל את עצמנו. כי כולם מדברים מלחמה. כולם מדברים פיגועים. כולם מדברים על רע. כולם מדברים על סוף. ואם לא נעשה סוף לצרות מול השם, אם לא נעשה סוף לפה המלוכלך שלנו, אם לא נעשה סוף לרוע שבנו, אם לא נעשה סוף למה שהפכנו ונהיינו, זה יהיה הסוף של כולנו. ואת זה אני לא רוצה שנעבור. קהל קדוש, טבריה, אחרי השיעור הזה, תלכו הביתה, סוף סוף לערב שהכל סגור בו, ברוך השם. הימים הכי יפים לישראל זה הימים שהיו בהם סגרים. היו ממש הרבה מאוד, פחות, כמעט בכלל לא היו חטאים. ואם היו, היו ממש בקטנה. זה היה ימים שהיינו העם הכי מאוחד, הכי מיוחד. אבל שהכל נפתח בחזרה, חזרנו להיות חיות הרבה יותר גרועות ממה שהיינו לפני הסגר. ואני רוצה להבטיח לכם הבטחה תורנית אחת. הנביא עובדיה כותב בפרק א', שיבוא היום, ביום עומדך מנגד, הקדוש ברוך הוא יפיל את ידו על כל הגויים. אל תראה ביום אחיך. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תבוא בשער עמי. אל תראה, גם אתה ברעתו. אל תעמוד על הפרק להקריט, על להחריט. כי קרוב יום אדוני על כל הגויים. כאשר עשית יעשה לך גמוליך, ישוב בראשך. כי כאשר, אומר הקדוש ברוך הוא, שאני אגיע, אני אגיע בגדול. את כל מי שזיקה את הרבים. את כל מי שהיה שותף לערב הזה כאן בטבריה. את כל מי שהיה לו יד בשיעור הזה. את כל מי שיש לו יד בכל שיעור ושיעור שאני מגיע, בכל מקום בארץ. אתמול בשומרה בשיעור מדהים, על גבול לבנון. אחרי זה בקריית ים בשיעור מתוק בחוג בית. היום פה בטבריה שיעור שלישי שלי. מחר באור יהודה ולוד. יום רביעי במקום מסוים בקריית ים. יום חמישי באשדוד וקריית גת. מוצאי שבת בבית שמש. וככה חודשים קדימה, עם אולי 5 תאריכים פנויים עד חג השבועות, כל יום 2-3 שיעורים, עם מטרה אחת בחיים, שנחזור להיות יהודים כשרים. שנחזור להיות אוהבים ואחד את השנים מכבדים. שנחזור להיות נאמנים למי שאותו בסוף, ולא אנחנו כולנו, בשעת צרה, קוראים. את מי שאותו אנחנו מבקשים. שיהיה לנו מענה. ומענה יש למי ששמר את מי שהוא מבקש שעכשיו בשעת צרה ישמור. קהל קדוש,
אל תנסו להיות מי שאתם לא. השורש שלנו שורש של יהודי. יהודי זה אדם שעושה תשובה בכל רגע. יהודי זה אחד שלא לא מתרגש מנחמדות. אלי, אני לא יודע אם אתה יודע. על סטלין שמעת, נכון אחי? סטלין, יש ספרים רבים עליו שכתוב שהוא היה האדם הנחמד והרחמן ביותר שברוסים. וגילו שסטלין בתקופת כהונתו בסיביר ובעוד 6 יעדים הרג מעל 30 מיליון רוסים. היטלר היה לו כלב. אומרים שהוא היה מוציא את הכלב 4 פעמים ביום, משחק איתו, מרחם עליו, שהוא היה פצוע, הוא היה מטפל בו. אבל הוא טבח במעל 60 מיליון אנשים, מתוכם 6 מיליון יהודים. גם היום, אלי רפאלי, דודו גולן האהוב שלי, גם היום יש אנשים נחמדים עם פרצוף נחמד במסכים, שמתאים אותנו יום-יום בחדשות, מתאים אותנו יום-יום בסרטים ובסדרות, עם נחמדות ובוכים באמצע האקס פקטור והזמר הנולד. בוכים, דמעות, אוי, נחמדים. אין לנו מושג כמה הם מחזרים לעם היהודים. הם אותם אנשים הנחמדים שחיסלו על ידם ומלאים בדם. וגם היום אותם אנשים שאנחנו אולי מחבבים. הזריקו פה זריקות, הרגו פה אנשים, העלו את יוקר המחיה, הפכו אותנו לאנשים משועבדים, אנשים מסכנים, אנשים שלא סוגרים את החודש, אנשים שאין להם טיפת נחת, טיפת שמחה בחיים, הפכו אותנו למוגבלים, שאין לנו יותר זמן, אין לנו יותר שנייה, אין לנו רגע לעצמנו, אנחנו כל היום טרודים סביב לסיים כבר לא את החודש, את היום שעומד לפנינו. זה אנשים שכל מטרתם זה לגור בקיסריה ולגור בקיבוצים ולגור באחוזות ובתים עם חומות במיליונים. זה אנשים שגרים במקומות של עשירים, במקומות שלא חסר להם כסף ושהם צריכים, יש להם בהישג יד מיליארדים. אבל הם רוצים להישאר בעולמם לבד. לנסוע בכבישים בלי אף אחד. שלא יהיה להם פקקים בדרך ולא יהיה מפריע. זה אותם אנשים שמזריקים פה אותנו, הרסו וגמרו אותנו, העלו את המחירים ואת המשכנתות, הריביות, עד כדי שמי שלקח 4,000 שקל בחודש התחייב, היום צריך לשלם 5,700, 1,700 מאיפה שאין לו, מאיפה שהוא לא יכול להשיג. הוא הרי לא עצמאי, שלהיות עצמאים זה לא כזה זכות גדולה, זה לא פשוט, זה מאוד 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 קשה. אבל להיות שכיר עם אותו משכורת, שהשכר אותו שכר, אבל ההוצאות גדלות כל חודש פי 3, פי 2, שהקניות כבר לא 5,000 למשפחה, הן אותן קניות 7.5, והמשכנתא היא לא 4, היא 5.5, אז מאיפה נביא עוד 4? אז אנשים נהיים עבריינים וגונבים ומוכרים סמים, ובעצם האליטות השולטים במדינה הפכו את כולנו לנרקומנים, סוממים, מוכרי סמים, עבריינים, מוזרקים, שואה ששקטה. שואה עם פרצוף נחמד בערוץ 14. אבל שואה, שעוד ידובר בה. אחרי שכל המסמכים האסורים, אלה שהכשיכו אותם ל-30, 40 שנה, לא סתם הכשיכו אותם. כי אחרי שהתגלו, כך יגלו כמוהם, כמו סטלין והיטלר, מי הם היו. טבריה, סיימתי את השיעור שלי. אבל רגע לפני שנצא מכאן, יש פה גברת שביקשה ממני לדבר על משהו, ואני כן רוצה לכבד אותה, ואולי בעצם זה יהיה החלק הכי חשוב בשיעור, מי יודע. ככה גם היה לי עם הסיפור של האמא והבן באקו, סיימתי את השיעור ואמרתי, טוב, אני אספר לכם עוד משהו, בעצם הסיפור האחרון יהיה הסיפור הכי ויראלי ברשת. אז אולי גם כאן שיעור שלא קשור להיום, אבל שהתבקשתי ואני רוצה לכבד את הבקשה. אם כבר דיברנו על תשובה רפאלי, אז בכמה דקות שעוד יש לנו ואין לנו לאן ללכת גם ככה חוץ מלבית. אני רוצה להגיד לכם שיעור שהכנתי, לא להיום, אבל אקריא קצת ממנו. הרמב״ם במשנה תורה, ספר זמנים בהלכות תענית, בהלכות תענית פרק ראשון כותב,
מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה, שתבוא על הציבור. אם אתה רואה שצרה באה לציבור ואתה מבין תורה, תורה זה חוכמת חיים. יש שלושה סוגי חוכמה, אלי. יש חוכמה של הניסיון, יש חוכמה של עשתי איזה אקזיט והמצאתי איזה מכשיר מדהים. ויש חוכמת הכדורגל, הוא שחקן חכם, רואה משחק. אבל אין לו טיפת ראיית חיים. ויש את החוכמה השלישית, חוכמת חיים. חוכמת חיים זה חוכמת התורה. את זה אין להרבה אנשים. ומי שיש לו, זכה. אומר הרמב״ם, יש מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שתבוא על הציבור. אומר הרמב״ם, למה? כי דבר זה מדרכי התשובה. כי בזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידוע כל שבגלל מעשיהם הרעים. למה יש מצווה לצעוק שתבוא הצרה? שהצרה תגיע, יגידו, תראה, זה הגיע, ושמעתי פעם למה זה יגיע, עכשיו אני מבין למה זה הגיע. ואם תבין למה זה הגיע, לפחות תחזור בתשובה ותפסיק לעשות את הצרה הזאת. תפסיק לעשות את האבון הזה שהביא את הצרה. זה אומר הרמב״ם. וזה, אומר הרמב״ם, זה מה שיגרום להסיר הצרות מעליהם. מה יגרום? לדעת שאבונות מביאות צרות. איסורים מביאים יסורים. חטאים מביאים תוצאות קשים. את זה אומר הרמב״ם, לך תצעק ותגיד. רבותיי, אל תאשימו פה לא ימין ולא שמאל. כל החרטה של השקר הזה כבר מזמן מאחורינו. כל מה שקורה כאן זה הכל טעויות שלנו. כופר מי שאומר שהוא השם והוא השם והוא השם. כן, יש מצווה לצעוק על רשעים שהם רשעים מרכב, אבל בסופו של דבר, האדם המאמין לא מאשים את זולתו אלא את עצמו. אנחנו אשמים. היה מגיע משיח מזמן אם היינו מתיישרים. היינו חווים לא סוכות אבלים, אלא סוכות של שמחות. אם היינו מסמכים את הקדוש ברוך הוא. אל תחשבו שהכל מקרה, אלא הכל השם רקם. הרי זה אכזריות להגיד שצד מסוים בפוליטיקה השם במצבנו. אני רוצה להגיד לכם שבתקופת בנט ולפיד היה פה יותר ביטחון מה שיש היום בתקופת נתניהו. ובתקופת אריק שרון הימיני הבולדוזר הוא פינה 8,600 יהודים מבתיהם ואדמתם. וזה היה ימין. אז מה אתה מבין? שאין פה ימין ואין פה שמאל. יש פה אחד, והוא מה שמעליך. שאם תתאם הוא לא תסבול. לא אם תבחר בזה או בזה תחייך, אלא אם תבחר בו תחייך. ואתה יודע מה אלי? אנחנו בוחרים בכולם, לא בקדוש ברוך הוא. והגיע הזמן אחרי השיעור הזה, שנבחר במי שאמר והיה עולם. נבחר בקדוש ברוך הוא. אנשים עולים להר הבית, בושה וחרפה. הר הבית זה מקום שאסור לעלות אליו, בטח לא לעם היהודי. כל אלה שעולים להר הבית הם המחריבים הכי גדולים של היהדות. הם אלה שמלעיטים את השטח עם העולם המוסלמי. שתדעו לכם, ליהודים אין סכסוך עם ערבים, זה שקר. יש לי חברים ערבים, אלי גם אתה מכיר כמה מהם. ואני רוצה להגיד לכם שאנשים פה לצערי, בשם הדת, בשם הכיפה, עושים פה שנאה בינינו לביניהם. כי אין באמת שנאה בינינו לביניהם. עושים בינינו שנאה. מלעיטים את השטח. הם אומרים על הרב שלהם, הרב של הציונות הדתית, הרב קוק, כן, הכהן, יצחק הכהן. אז אני רוצה להגיד לכם לאלה שמתוך הציונות הדתית, לא כולם, כי יש לי חברים מהם, שלא עולים להר הבית. הרב יצחק כהן, הכהן, הקדוש, הרב קוק, הוא לא עלה להר הבית. הרב משה בן מימון לא עלה להר הבית. רבי נחמן בן משה לא עלה להר הבית. מי לא היה פה? מערכו, רבי יוסף קארו, מי שכתב את ההלכה, גר פה בארץ ישראל, לא עלה להר הבית. קדושים לא עלו. אבל הם עולים. למה הם עולים? בשם הדת.
לאומנים. איך אמר הרב פה? איך הוא אמר? נציונליסטים, בעלי אידיאולוגיה פשיסטית, שבשם הדת והקיצוניות, החולניות, החריבו את דת ישראל כולה. זה אותם אנשים עם כיפה, אותם אנשים עם מאמינים, שהחריבו לנו את האמונה בחיים. אני מקווה שאחרי השיעור הזה, נלמד ונבין יותר. לפני שהמדינה הייתה קיימת, שתדעו לכם, גרו פה לא מעט חרדים, שהיו בשלום עם ערבים, אפילו ערבים באו לבקש ברכה מרבנים. ואנחנו לצערי, תראו לאן הגענו. קהל קדוש טבריה, אני רוצה שתצאו פה עם דבר אחד, הבנה אחת. לתוצאה של הצרות, יש הקדמות, וזה האבונות שלנו. שבא לך צרה זה כי אתה השם בה. אל תשכח את זה. לכו הביתה עם מסר אחד ברור, חד וחלק. אני משתנה. לטובת עצמי, לטובת ילדיי, לטובת קרוביי ולטובת אלוקיי. אני משנה את דרכיי. אתה יודע, עד לפני כמה שנים, הספר של היטלר, "Mein Kampf", אי אפשר היה לתרגם אותו לעברית. אסור היה. כי יש שם דברים שאם נקרא אותם נחזור בתשובה. ופה במדינת ישראל לחזור בתשובה זה מוקצה לכל דבר. אתם יודעים מה כתוב שם? רוצים שאני אקריא לכם קצת, כי זה לא שיעור של היום, אבל אתם רוצים שאני אקריא לכם קצת מה כתוב שם? כתוב שם, הוא כותב על היהודים שהיו חברים שלו, שהיו יושבים איתו לאכול. הוא כותב להם, אתם היהודים מכרתם את האמונה מאיתנו. אתם היהודים מכרתם את הצניעות שלנו. אתם הרסתם את חיק המשפחה. אתם הקמתם את הקומוניזם. לכן אני רואה בכם אתם סכנה לאנושות. כל מה שאמר היטלר זה דבר אחד. אתם לא מקיימים את התורה שלכם. אם הייתם מקיימים אותה, הייתם נפלאים לכולנו. אבל מאז שאתם כופרים בה, אתם גזע, אתם משהו שונה, אתם אין לכם זכות קיום. טבריה, קחו את השיעור הזה לחיים. בכל דור ודור קמים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אל תשחקו באש, כי את האש הזו והגפורים האלה אנחנו מדליקים על עצמנו. תפיקו לקחים מהשואה הארורה הזו, כי אנחנו בשואה שקטה שהולכת להיות שואה קשה ואחרונה. קהל קדוש, אין הרבה זמן, אבל בזמן שנשאר, תתקנו את עצמכם, תשנו את הדרך שלכם. הצור תמים פועלו, כל דרכיו משפט. אל תתגרו בקדוש ברוך הוא. אל תשחקו בגפורים מול הסבים שוטים. למעשים רעים יש מחיר קשה. והלוואי שננצל ונלמד מכאן. איך לא להגיע יותר לזה. באמת, שלמטרה אחת הגעתי לכאן היום, שנשתנה. נהיה יותר טובים אחד לשני. נהיה יותר טהורים, יותר נקיים, יותר קדושים, למי שנתן לנו נשמת חיים, ועתיד לקחת מאיתנו ביום מן הימים. שואה זה יום קשה, זה רגע קשה מאוד. אבל לצערי אנשים היום עוברים שואה בבית, שואה עם הילדים, שואה בחיים, שואה בפרנסה, שואה כמעט בכל תחום שקיים. ואת השואה הזאת הבאנו על עצמנו. כי עזבנו את תורתנו, בגדנו באלוקינו. ואחרי השיעור הזה נעשה תשובה ונחזור למקורות של כולנו. שהיא התורה הקדושה. לפחות לשם כך, הגעתי לכאן היום. אני באמת מתנצל אם מישהו נפגע ממה שאמרתי. אבל אני מקווה שגם לאלה ששמעו, אני מקווה שפגעתי בול במקום שהכי חשוב לפגוע בו.
וזה בנשמה שכל כך התקלקלה בדרך, שנתקן אותה. כי כל זה אנחנו כאן והנר דולק, אפשר לתקן. קהל קדוש, טבריה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לעיר טבריה, או לכל עיר שבה הוא גר, לכל מדינה, אפשר להזמין שיעור תורה לשיעורים, לחוג בית, לבית כנסת, לכל נושא שאתבקש או אני אבחר בעצמי. אפשר להזמין שיעורי תורה דרך הארגון, דרך רבי אברהם, במספר שאתן כרגע להזמנת שיעורים, המספר להזמנת שיעור, לכל מטרה, לסוכת אבלים, להשכרה, לאלוהי נשמת קרוב, לכל מטרה ומטרה. המספר הוא 052-977-1033. אני אחזור, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב בטבריה והסביבה, מי שרוצה לדעת מתי שוב אני אהיה פה באזור שלכם, המספר בכלל, כל מקום שאדם גר בו, בכל עיר, בכל מדינה, ורוצה לדעת מתי נגיע לעיר שלו, למדינה שלו, להיות מצורף אלינו, להתכונים היומיומיים. אני אתן לכם מספר, שמרו בזיכרון, שלחו הודעת, צרפו אותי, שם ועיר, ויצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-222-63. קהל קדוש, אני רוצה להודות לכל מי שהזמין אותי לכאן היום, לכל מי שיש לו חלק בהגעה שלי לטבריה, שהשיעור הזה כולו מוקדש לנספים של השואה, ולזוג אחים, הילדים למשפחת עשור, שר ומעיין, הבנים של ניני וכינרת, שנשמתם תהיה צורה בצרור החיים, ושבעזרת השם במהרה נזכה למשיח בקרוב, מתוך רחמים גדולים ותשובה שלמה, שנהיה זכאים וטהורים, אמן ואמן. קהל קדוש טבריה, רגע לפני שיוצאים, יש פה ספר שעוד בטבריה לא יצא לי לספר לכם עליו, אבל יש פה ספר על הסיפור עם האמא בלי העין, האמא והבן. הספר הזה בחודשים האחרונים, 3 חודשים לערך, אנחנו כבר לא מוכרים אותו. אנחנו נותנים אותו למי שיוכל לתת לנו, לעזור לנו, לאנשים בארגון שאנחנו מכירים שאין להם פרוסת לחם לאכול בבוקר לתת לילדים. אנשים שלא שילמו חודשים חשמל, מים וארנונה, שניתקו אותם מכל מיני כאלה וכאלה דברים, שאין להם מקלחת לעשות לילדים, אין להם אוכל לתת לילדים, אז אנחנו כבר לא מוכרים את הספר ב-59 שקלים. אנחנו נותנים אותו לכל מי שיכול לקחת ספר חובה, יקח את הספר הזה עם הסיפור עם האמא בלי עין, ספר מרגש, ובתמורה לכך ייתן 50 שקלים במינימום, מי שיכול יותר, תבוא עליו הברכה. 50 שקלים שילכו לנזקקים, לאנשים שאין להם פת לחם בבוקר לשלוח את הילדים לבית ספר, ובזה נזכה גם לעשות חסד, וגם לקחת ספר עם הרבה מוסר וערכים. אז מי שרוצה פה אצל אבי, מוזמן לבוא לקחת את הספר, במינימום 50 שקלים, יקבל את הספר במתנה, ובעזרת השם נעשה תמיד ביחד ונצליח. אני מודה לאלה שביקשו ממני לא להגיד את שמם, אבל לכולכם אני מודה, לכולכם אני מודה על כל הארגון הזה כאן הערב בטבריה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן, שנתבשר בשורות טובות ונזכה לישועות ונחמות טבריה. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.